שלום, אני דוד בן גוריון. ב-14 במאי, ה' באייר 1948, עמדתי במוזיאון תל אביב והקראתי את מגילת העצמאות. זה היה הרגע שבו נולדה מדינת ישראל. מגילת העצמאות בנויה מ5 חלקים חשובים. חלק ראשון, תחילה אני מזכיר את הצידוקים להקמת מדינת היהודים, דווקא מדינת ישראל. הצדקה היסטורית, התנ"ך נכתב בארץ ישראל, ולכן ליהודים יש קשר הדוק לארץ ישראל. בנוסף, יהודים הוגלו מארץ ישראל, וכל הזמן התפללו לחזור לארץ ישראל. הצדקה משפטית, הצהרת בלפור, כתב המנדט הבריטי, החלטת האו"ם על חלוקת ארץ ישראל בין היהודים לערבים, נותנות תוקף בינלאומי לקשר של יהודים לארץ ישראל. הצדקה מוסרית, השואה הוכיחה כי יש לפתור את בעיית היהודים במדינה משלהם בארץ ישראל. בנוסף, היהודים השתתפו במלחמת העולם השנייה ונאבקו בנאצים. הצדקה טבעית, לעם היהודי יש זכות טבעית למדינה משלו, כמו שיש לכל עם אחר.